איש אחד רצה לצאת לחופשה והיו לו נחשים בבית. החליט ללכת לשכנו ולבקש ממנו שישמור עליהם לשבוע ימים. דפק בדלת של השכן וביקש ממנו, בבקשה, תשמור לי על הנחשים שלי. הנה האוכל שלהם, הם נמצאים בכלוב, אינם מזיקים לאיש. אני אחזור תוך שבוע ימים. ואמר לו השכן, אין בעיה, אני אשמור על הנחשים, הכל יהיה בסדר. כאשר לאחר שבוע הוא חזר, דפק בדלת של השכן, ביקש לראות את הנחשים, להחזיר אותם הביתה, ושאל את השכן, היכן הנחשים שלי? אז הוא אומר, תסלח לי אדוני, אצלי בבית אף אחד לא יעשה